אני אביטל שלב, ביתה של גוזביץ' זהבה. אימא נולדה בשנת 1929. היא בתקופת המלחמה לא הייתה במחנות. הם סבלו בסיביר, בדרכים לא דרכים. היא הייתה בת 7 בערך. היא הייתה שלישית מבין הילדים. היו 2 בנים ו4 בנות. היא הייתה זו שלמרות גילה הצעיר הייתה הג'דה במשפחה, זו שדאגה לחפש ולקושש מזון, זו שדאגה לשמור ולהחזיק את כולם בשפיות, זו שבנסיבות קשות ארגנה וערכה את הקבר של אבא שלה שקברו ביערות לאחר שהוא קפא למוות מרעב כשהוא הלך לעבודה על מנת להשיג להם מינימום של מזון למשפחה. היא הגיעה לארץ לאחר שהיא הייתה במחנה הקורים בפרנוולט בגרמניה ליד מינכן, ופה היא די מהר מצאה והכירה את אבא שלי שהוא היה פרטיזן. הוא עלה לארץ גם רק עם אח אחד והתחתנו בשנת 49. היא נכנסה מיד להיריון, אני נולדתי בשנת 50. הם גרו בדירת חדר קטנטונת בתל אביב, בלי שירותים, בלי מטבח. לאחר מכן עברו לרמת חן, נולד לי עוד אח ועוד אחות. אבא שלי נפטר כשהיא הייתה בת 48, התאלמנה בגיל מאוד מאוד צעיר. לאחר מכן אחי נפטר בגיל 40. היא עברה טרגדיות מאוד מאוד קשות בחיים, מה שהחזיק אותה לטענתה כל הזמן, זאת המשפחה שהיא בנתה. אנחנו נשארנו 2 בנות, היו לה 11 נכדים ו-19 נינים. שמי קרן שלף לוי ואני נכדתה הגאה של זהבה גוזביץ'. אני נמצאת כאן עם אחותי עדי עמיעד ועם הבנות שלנו מאיה ורוני, נציגות הדור הבא של המשפחה. ואני אשמח לשתף אתכם קצת במה שהקראתי לסבתא בהספד לזכרה, כשהיא נפטרה בסוכות האחרון באוקטובר 2020. סבתא, עברת חיים מורכבים מלאי תלאות. את יודעת בדיוק על מה אני מדברת. אנחנו אפילו לא יכולים להבין מעט ממה שעבר עלייך. החל בשואה, דרך העלייה והתקומה והאבל שעברת. אבל צניעותך, נועם הליכותייך, החוזק הפנימי שלך, הדבקות במטרה, כל אלה הצליחו למרות הקשיים האדירים והצער להביא אותך לעמדת ראש השבט. להנהיג ברוחך את כולנו, להתוות את הדרך, לראות את האחר, להסתפק במועט, לזכור מה חשוב באמת. השבוע האחרון שלך היה לך קשה, סבתא. אמרת לי שאת יודעת שתמותי בקרוב. חזרת והדגשת בכל רגע כמה המשפחה חשובה לך, ערך עליון. אמרת כל פעם שזה הניצחון שלך על הנאצים. לא כל כך הבנתי כשהייתי קטנה. כשגדלתי, התחלתי להבין. בלעדייך, סבתא, אני כלום. ואיתך, עם רוחך, אני הכל. אבל הבטחתי לך בדקותייך האחרונות, סבתא. אני מבטיחה לך גם עכשיו. אני אשמור לך על המשפחה שלך. אני אשמור על הכל. על מורשתך ועל מי שהיית ועל מי שאת עבורנו. זכיתי בך. זכינו בך כולנו. סבתא זהבה לימדה אותי חשבון והייתי אוהבת שהיא הייתה מכינה לנו עוגיות ושהייתה באה לבקר אותנו כל יום וזהו. אנחנו מתכבדות להדליק נר לזכרה של זהבה גוזביץ', אשת החיל שלנו, האישה והאגדה.